אתגר שחרור הצוואר ב10 ימים. הנה עוד תרגיל קטן אבל משמעותי, שתוכלו לתרגל כבר היום, מקסימום מחר. ואני יודע שהתרגיל אולי ייראה לכם מוזר ולא קשור, אבל תנסו ותגלו שיפור. גלישת לסת בשלושה שלבים. שלב ראשון, מניחים יד אחת על המצח, יד שנייה על הסנטר, פותחים מעט את הפה ואת הלסת ואת הסנטר מזיזים מצד ימין לצד שמאל יחד עם לשון רכה וכבדה, ובעדינות לשים לב כיצד ההחלקה ביחס למצח. שלב 2, מקבעים את הסנטר ואת המצח מזיזים מצד לצד, כלומר הלסת נשארת במקום ביחס לחזה והגולגולת והמצח והעיניים והאף זזים ביחס ללסת. שלב שלישי, כמו מגלשה, צד אחד הסנטר וצד שני המצח זזים לסירוגין בכיוונים נגדיים, לשים לב לתנועת הלשון והמצח והלסת, מפרקי הלסת הפנימיים בתוך הגולגולת משוחררים ונחים על השלד, הלשון רכה וארוכה. אז אם אהבתם את התרגיל ובאמת הרגלתם ובא לכם לשמוע עוד, אז יש פה למטה לינקים לשיעורים פרטיים, שיעורי קבוצתיים של פלדנקרייז, שיעורי מחול החיים. וכמו שאני תמיד אומר, החוכמה זה האיזון בין יציבה לתנועה, אז תמשיכו לנוע, שמרו על עצמכם ועל הגוף. נתראה בשיעורים.